יש בפרשת השבוע, כתוב שבלק ובלעם, חיים תביא לי, מחילה, ממש, נראה לכם מה רבנו הארי אומר, זה מדהים, מי היו אלו בלק ובלעם? פעם רבנו הארי היה ישן בשבת, אתה מקליט? מוקלט? פעם רבנו הארי היה יושב בשבת, צוחק על המקליט. כן, זה מקליט רק אותך. למה לא את האחרים? כן. שכחתי. שאני לא אגיד איזה מילים, פתאום מישהו על הטלפון. אבל פעם רבנו הארי ישב בשבת, ובא אחד החכמים, ורצה ללמוד איתו, לשאול אותו שאלה, אמר, איפה הרב? אמר, הרב ישן. אמר, מה הרב ישן? ללמוד איתו, שבת. אומר, הוא ניגש אליו למיטה, וראה שרבנו הארי ממלמל בפה. הוא ניגש לשמוע מה הוא אומר. איך שהוא ניגש לשמוע מה הוא אומר, התעורר רבנו הארי, אומר לו, מה חכם? מה רוצה? באת אליי. הוא אומר, שמעתי את כבודו ממלמל, רציתי לשמוע, מה אתה ממלמל? אמר לו, שעכשיו בשמיים הוא למד על בלק ובלעם. שמע הדרשה. אמר לו, יאמר לנו מור, מה שמעת שמה? אמר לו, חייך וחיי ראשך. 100 שנה, לא אוכל להגיד לך, במשך ש100 שנה לא אוכל להגיד לך מה ששמעתי, שמה בשעה אחת. 100 שנה, לא אוכל להגיד לך. אומר, מי היה זה הבלעם הזה, והבלק הזה, מי הם היו? אומר, אם אתם חושבים שהם היו אנשים, מה שנקרא, אומר לו פסוק יודע דעת איזון. בואו תראה איך הם ידעו, אומר רבנו הארי, רגע, אומר תראו, הם ידעו מהלכים של שמיים, והם ידעו בשמות הקודש איך להגיד דברים שאיזה שם קודש יפעל על עם ישראל. אומר לו, ועתה לך נערה לי את העם הזה. למה הוא השתמש במילים, ועתה לך נערה לי? אומר, תראה, אתה תגיד את הראשי תיבות, סופי תיבות. ועתה, היי, לך, היי, נע, א', כן. אחר כך הרע, היי, א', היי, נכון? אחר כך יש לי, נכון, יוד. תראה, יוד היי, א' היי, לך נערה לי, כן. אומר לו, יש ידוע שיש בשמות הקודש, יש פנימי, יש חיצוני. האות הפנימי, האות הפנימי, יש נקרא מקיף, ויש פנימי, נכון? פנימיות ויש חיצוניות. עם ישראל יש בהם גם חיצוניות וגם פנימיות. אומר לו, המקיף שלהם, זה יקיה, שהוא גבוה מאוד מההוויה, נכון? נכון? אז אומר לו, לך נערה לי, בשם יקיה. אומר לו בלעם הרשע, כן, לא, ידעו דברים, תראה מה אומר לו בלעם הרשע. רגע. אומר אתה לך קבע לי אותו. למה הוא משתמש במילים לך קבע לי אותו? אתה תראה, תגיד סופי תיבות שלו מהו? היי יוד וו. יוצא יוד כ וו כ. אומר לו לא, אני לא יכול לקלל אותם בחיצוניות, אני יכול לקלל אותם בפנימיות.
הם ידעו שמות הקודש איך להשתמש הרשעים האלו. עוד רבנו הרי מסביר, הגמרא אומרת שהוא ידע... דעת עליון, יודע לכוון, יודעים לכוון את הרגעים האלו, הם ידעו. לכן כתוב בנביא, שם כתוב, פה זה לא כתוב בנביא, פה נביא אחריו. לכן כתוב בנביא, איפה זה? הרי, או שזה בסוף. נראה לי שזה פה זה בסוף. כן, פה הם. עמי זכורנה מה יעץ בלק, ומי ענה אותו בלעם בן בעור, כן? מה אני עשיתי, אומר הקדוש ברוך הוא? לא נתתי להם. למה לא נתתי להם? אומר, ידעתי הרשעים האלו, הם היו מכירים בסוד, עכשיו אל תתפלו, גם דור המבול ודור הפלגה גם ידעו. דור הפלגה למשל, מה עשו? דור הפלגה אמרו נבנה לנו מגדל וראשו בשמיים ונשלוט משם וראשו בשמיים ומשם נפוץ מעל פני כל הארץ. אמרו פעם בתתקע דורות בכמה אלף וכמה שנים העולם מתמוטט, נכון? אנחנו נעשה דבר, נעשה תומכות לרקיע. תגיד, אתה יכול לעשות תומכות לרקיע? לא, כדור הארץ כמה הוא ככה, מה תשים לו תומך אחד, עמוד אחד? מה הם התכוונו להגיד? מה אפשר? הם היו רשעים, הם אמרו אנחנו יודעים שכל השפע העליון בא משם, מלמעלה. הוא הולך ומתגשם, לכן קוראים לגשם גשם. הוא הולך ומתגשם, יורד כל השפע לפה. אם אנחנו נרשיע, יחתכו לנו את צינורות השפע. מה נעשה? בואו נעשה דבר, נעשה צינור שפע מפה, מגדל, שראשו בשמיים, והשפע ירד כל הזמן, בין אם נרשיע, בין אם לא נרשיע. איזה גאונים, אבל הזמן. והם ידעו, אתה אומר גאונים, הם ידעו את הסודות, איך לעשות עם שמות הקודש. לכן כתוב, וירד השם לראות את המגדל אשר בנו בני אדם. אמר וואי, אם נשאיר אותם ככה, מה אמר הקדוש ברוך הוא? אם לא נבלבל שפתם ונפיץ אותם על פני כל הארץ, הם יצליחו בדבר הזה. היה להם ידיעות כאלו לדעת בכל השתלשלות העולמות. מה קורה. וזה כוח אדיר שהיה פעם. כל המקובלים באמת, כל הדורות האחרונים, מתקופת הארי, אף אחד לא יודע את השמות כמו שהם ידעו. לא, כן, האמת כל דור שבא אחר כך, זה הלך והתמעט, אבל אברהם אבינו ידע, יעקב אבינו ידע, משה רבנו ידע, רבי שמעון בר יוחאי, הוא התחיל לגלות, לא, רבי שמעון בר יוחאי ידע או גילה, הוא התחיל לגלות מה שהיה נסתר ולא ידעו הקדמונים. עכשיו למה אני הראיתי לכם את השמות הקודש האלו? מה העניין? מה הצורך לזה? אלא פשוט מאוד. תבינו שאין דבר כזה בעולם, אין בספר התורה שלנו, אין בתורה שלנו דבר שלא מופיע מה שנקרא הקדוש ברוך הוא בתוכו. שמות של שמותיו יתברך. וזה אתה יכול לפעול מה שאתה רוצה. יש דוגמה אני אתן לך. כתוב ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. תשעה באב, י"ז בתמוז, אתה אומר לי, תשמע, אני צמא, שרוצה לשתות מים. יום כיפור, אתה אומר לי, נהיה שעה 4 בצהריים, אני לא יכול, עוד שעתיים האלה. בק הלשון. אז מה אתה רוצה ממני? מה אני אעשה לך? אתה אומר, לא, תביא בהלכה שמותר לי לשתות. טוב, מה אני אגיד לך, שיעורים? בא רבנו הרי אומר לך, לא צריך. אני אגלה לך סוד. ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. מה זה ורוח אלוהים? אומר, יש שמות הקודש, שמות אלוהים, שהוא מרחפת על פני המים. אם תגיד אותו, כל הצמה שלך, אפילו תחשוב עליו, כל הצמה שלך יעלה ממך. ואז מה קורה לך? אתה רווי כולך במים. לכן יש כתוב, שאמרו, היו צדיקים
שהיו יכולים לחיות בלי אוכל. אז אם ככה זה לא קשה, לצום משבוע לשבוע. כן? אבל כשתגיע לדרגה הזאת, שתדע להזכיר את השם כן, הזה. כן, אני עובד דם. שתדע להזכיר את השם הזה. הכוח שהיה שהיו לראשונים, אני אתן לך דוגמה. כתוב, נתן בו את עיניו, והפך אותו לגל עצמות. איפה ראית היום שמישהו נותן את עיניו, והופך אותו לגל של עצמות? תיכנס עכשיו לחוקר במשטרה, אתה רואה אחד יושב לך איזה קליפה אחת, יש לו 2 אמות טומאה. יש כאלו, ראית? מלאים, לא משנה, רשע מרושע, רוצה להזיק בן אדם. אם היה רבי שמעון בר יוחאי, נתן בו את עיניו, הפך אותו לגל עצמות. מי יש לו את הכוח הזה? אין את הכוח הזה לאף אחד, נכון? אומר, מי שיש בו כוח של תורה יכול לעשות. מי שיש בו כוח של תורה חזק, כמו רבי שמעון בר יוחאי, שכולו היה תורה, ורבנו הרי מביא ראשי תיבות. נתן בו את עיניו, כן? שם הוא מביא ראשי תיבות של תורה. כלומר, מי שיש בו תורה, יש בו כוח שנתן בו את עיניו. ואתה רואה שהם יכלו לעשות את זה, איך היו עושים את זה? היו עושים את זה. רבי משה זכות היה לפני הארי או אחרי הארי? אני לא זוכר. תסתכל שם, תראה. אני חושב שאולי אחרי הארי, נראה לי. הוא כתב את כל הנושא של השמות. כן. לא, אבל יש, זה, לכן דוגמה, עוד דוגמה אחת קטנה אתן לכם. כתוב שבלעם בן בעור, אמר תמות נפשי מות ישרים, ותהיה אחריתי כמוהו. נכון? כן. מה הוא אומר? תמות נפשי מות ישרים. איך אדם ישר מת? נפטר במיטה, ונהיה לו מיטת ישרים, מיטת נשיקה. מה הוא רוצה שיהיה לו? איזה מיטת נשיקה? רואה אותו פנחס, אומר רשע, אתה רוצה למות מיטת ישרים? אני אראה לך. מה עשה לו? לקח את החרב של בלעם, היה לו חרב, ועל החרב היה מצויר נחש. ואמר לו, כתוב, ואת בלעם בן בעור, הקוסם, הרגו בחרב. איזה חרב? חרב שלו. אומר, יש רשעים שאסור להשתמש בהם בשמות הקודש. יכול להראות לו תציץ. אמר, לא יראה לו תציץ. למה? התווה להרוג אותו בידיים. אבל תראו, הרשע הזה, בכיוון שהוא התפלל ואמר, תמות נפשי מות ישרים, ותהיה אחריתי כמוהו, הוא, זה בלעם הזה, בא בגלגול. של מי? של נבל הכרמלי. נבל אותיות לבן. לבן הארמי. זה הוא בלעם, הוא נבל, כולם, הזדמנות אני אספר לכם על זה. והוא מה שהיה, כן? בא בגלגול, מה קרה לו? ויהי ל10 הימים, ויגוף השבט נבל, וימות. איפה הוא נגף אותו? בתוך מיטתו. אז איך הוא מת? מיטת ישרים. התקבלה התפילה שלו. אחר כך אומר רבנו הארי, שברזילי הגלעדי, גם היה, נכנס בו לבן, זה בלעם, וגם הוא, כתוב שגם הוא מת ככה. אומר לך, תראה איזה כוח היה להם. שהם בסוף באו, כל אלו, הצליחו לבוא. עוד פעם, למה? עצם שהוא אמר, תמות נפשי מות ישרים, ותהיה אחריתי כמוהו, באמת בסוף הוא בא בגלגול של יהודי. יש בזה אריכות ברבנו הארי, למה זה כל ההשתלשלות הזאת. אבל הם היו מצד הטומאה, או שהם היו טמאים חזקים, הם רצו מה שנקרא להשאיר את עצמם בעולם, ואם עם ישראל חלילה מתבטל, הם נשארים בעולם. זה כמו היום, שמה שעושים פה בארץ. מה עושים פה בארץ? רוצים לחזק את כוח הטומאה, ולהחליש את כוח של הקדושה. ומי הם עכשיו הולכים לזה? בתורה. רוצים את בחורי ישיבה. מה אכפת לך בבחורי ישיבה? לך, כמה יש בחורי ישיבה שלא מתגייסים? 63,000. 30,000, שיש? לא, ברי גיוס, קרוב ל-20,000. 20,000. ברי גיוס. כמה זה באחוזים? באחוזים? בצבא? 2%, 3%. לא משנה. אתם יודעים כמה אחוזים
מהתל אביב, כמה אחוזים מהתל אביבים לא מתגייסים? 30%. למה עליהם לא אומרים? התורה. אין להם תורה, מה צריכים אותם? זה בתורה, בקדושה. אין להם, לא צריכים אותם. לא, מה הם צריכים את אלו שהם עמי ארצות, אתה מבין? אומר לך, בלעם הרשע ובלק ידעו את הדבר הזה. למה? שכשבלעם ראה, אמר, מה טוב הוא אליך יעקב משכנותיך ישראל. הוא שם כתוב שהוא לא רצה לברך. אבל לפי הרשות הלא. אמר לו הקדוש ברוך הוא, בא על כוחך שלא בטובתך. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא תלך עמהם. לא תלך עמהם. קם בלעם בבוקר, אמר, הקדוש ברוך הוא מפחד ממני. אומר לי, אל תלך איתם, מפחד ממני. תראו, הקדוש ברוך הוא מפחד ממני. אמר לו רשע, קום לך איתם. אני אומר לך עכשיו ללכת, לך איתם. הלך איתם, מה? סופך להיות כמותם. שמה שכתוב, ואת בלעם בן באור הרגו בחרב. הפרשה הזאת היא אחת הפרשיות המעניינות מאוד. אפילו במדרש, מאוד מאוד מעניין לראות איך הקדוש ברוך הוא משגיח על עם ישראל, מכל אומות העולם, מהקדמונים ועד היום. איך יש לנו מה שנקרא השגחה פרטית, רגע. בעזרת השם, יאללה, חזק וברוך.